שלום. כן, בבקשה. יש לך סרט להמליץ עליו? באולם אחד יש את שיחה מאחותך 2. סופר שאחותו של משה באה לשישי שבת ולאשתו אין כוח לבשל, וגם נגמרות הביצים במקרר. ובזמן האחרון גם היא מרגישה חולשות ולא באה לה להסתובב בחוץ, כי עדיין יש לה אקזמה, והבת שלו היא חייבת את האוטו לשיעור ציור. הבעיה היא שהאוטו במוסך. אם האוטו במוסך זה לא בעיה. אז אתה רוצה כרטיס?